הדבורים האלה, אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, את מה זה? מה צריך ללמד את הבנים? את ואהבת את השם אלוקיך? אז אולי את הדברים האלה צריך ללמד את הבנים? רשי הקודש, בשם הספרי. מי אמרנו שזה הספרי? רבי יהודה? רבי מאיר? הספרי זה רבי יהודה. רבי יהודה, כן. אומר, ומה הוא אהבה? ואהבת את השם לרקוחו. מה זה אהבה? אני אוהב את השם, מה אני אעשה? לרקוד, מה הוא אהבה? אני אוהב, מה אני אעשה? ואהבת את השם. מה אני אעשה? מה הוא אהבה? מה אני אעשה? אני אוהב את השם, מה אני אעשה? אוכל קוד. אוהב את השם, אני אוהב את השם. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אני עושה? מתפלל בשבילו. ואוי והדבור מועילה. שתלמד אשר אנוכי, ככה תאמר כזה הקדוש ברוך הוא, ומדבק בדרוכו. שמה? שמה, שתעשה את המצווה, בוא נדומן, כל התואר, תלמד, תלמד, בוא נדומן אלה, שמתואר כך, מה הוא אהבה, מה זה אהבה, בוא נדומן אלה, מה? אומר רבי סליף חרומם, דאם לא יקן, איך טיפול אהבה בדובו שלא י... שלא י... נו, איך הולך בדובו שלא י... המשך לא, הקרוע. נו, איפה הולך הלאה, בדובו שלא י... איפה עשית שלך חומם הלאה? איפה הולך הלאה? לדובר שלא ירוא ולא ישיג מאוילום. שמה, שמה? בדובר שלא ירוא ולא... איך אתה אהב את השם? אתה לא יודע מה זה השם, מה אתה אהב טוב, מה אתה אהב, מה אתה אהב. אלו מתוך שהגורם האלה שעם המצווס על לבבךו, שעל יודון אתה מה קרה קודש ברוך הוא. אז זה כל המצווס? כל המצווס. אם לא אחד יודע, אתה אהב את השם, אוהב לו. הוא אוכל גוגל ואומר, אני אוהב את השם. אז זה עולה, הנה רגע, ושנעמתו, אומר רשי, מה זה שנעמתו מנכון? תלמד איתו, לא של חידודו. מה ללמוד? מה ללמוד את כל המצווה? את ואהבת את השם אלוקיך? בטח, את ואהבתו בו יד אומר, הנה את הכל, אם לא זה לא אהבה. או את כל התוירה. כל התוירה זה אהבה. אם לא זה לא אהבה, זה מה שרשי אמר, מה זה אהבה, מה זה אהבה, מה אתה? לא, כי הפוסק הוא מדי, זה נראה לה. כן, זה לא אומר רשי. אז אומרים הוא אלה, מה זה הוא אלה? אלה, אומר רשי, זה המצווה שמתוך ככה, אלה המצווה שמתוך ככה, אתה אומר הקדוש ברוך הוא מדבק בדרוכו, אתה יודע מה זה אהבה? אז את כל המצווה. כל המצווה, זה רשי מה ושננתו, לא של חידודו, שיהיו מחודות עם מפיחו. אז מצווה ססה ללמוד עם הבן תוירה? מה השאלה? מצווה ססה? זה אחד מתרייג מצווה? לא, אני לא יודע אם זה כתוב בתרי"ג מצווה. שיננתו נבונכו, זה מתעשה נראה.